זה דיני נפשות, זה כבר לא דיני ממונות, אדוני. זה דיני נפשות. אני פגשתי, אני אומר לך מדם ליבי, אני פגשתי בעלי תאגידים שהם אומרים, מה היה היום הארור בחיי שמכרתי את כל הטוב שיש לי לחובות שאני לא אצא מהם בחיים? מה היה היום הארור בחיי שבשביל להביא עובדים שיש לי למי לתת אותם, שעד שאני כבר יכול להביא אותם כבר אין לי למי לתת אותם, אני צריך לשלם לכם פרוטקשן של 200 עובדים? אני רוצה לדעת, למי הם פונים בתביעת נזיקין? אני פונה מכאן לכל התאגידים. כל מי שמרגיש ניזוק מהתהליך, מהרמה, מההתראה, מהרמייה שקיבלתם אנשים שהם לא עובדי בניין מיומנים, תתארגנו בייעוץ משפטי לתביעות נזיקין. אתם תקבלו שיפוי. אני מוכן להגיע לבתי המשפט. אני מוכן להגיע, הנה אני... את תביעה שלכם, תזמינו אותי, כל אחד ואחד מכם.